הילדים שלנו זה לא הפקרות! הילדים שלנו זה לא הפקרות! נראה כי לחץ ההורים על הפיקוח בגנים לא משאיר אף אחד אדיש, כולל את הרשויות המקומיות. לאחר שאתמול הודיעה עיריית תל אביב כי היא לוקחת על עצמה לפקח על מסגרות החינוך לילדים בגילאי לידה עד 3, היום הודיעו העיריות הרצליה וראשון לציון כי יפעלו גם כן. אני מברכת את עיריית תל אביב על היוזמה שלקחה בשביל לקחת את חוק הגנים תחת חסותה. החלטה זו התקבלה בעקבות זעקת ההורים שמתבטאת בשבועות האחרונים באופן בולט. הורים שממשיכים להגיש תלונות במשטרה, מתעמתים עם הגננות פנים מול פנים, ואף מצביעים ברגליים. לא, לא, לא ניתן! לילה יתעלם! לא, לא, לא ניתן! לילה יתעלם! רק אמש התקיימה הפגנה של עשרות הורים לילדי גן הקטנטנים של יעל, מול ביתה של מנהלת הגן יעל סבתו ברמת גן. שיעל תראה הגננת ותיתן תשובות להורים מה היא הסתירה, למה היה צריך להתעלל בילדים הקטנים האלה, למה? הבאנו אותם באהבה, תחזירו לנו אותם באהבה. היא לא תתחמק מאוד, שהיא תראה למטה, תתמודד עם מה שהיא עשתה במו ידיה. היא צריכה לתת את הדין. וזה רק על קצה המזלג. אמנם החלטת העירייה מהווה צעד גדול עבורנו, ההורים, אך המסר ברור. אני ממש מקווה שהממשלה מבינה שזה משהו חשוב ברמה המדינית ולא כל עירייה צריכה לקחת על עצמה את ההחלטות. אנחנו נמשיך להילחם ונמשיך לעשות רעש עד שבאמת יקשיבו ויבינו שהילדים שלנו הם לא הפקר. לקיחת האחריות מהווה פתרון זמני לבעיה. אך נראה כי אף אחד לא מתכוון לנוח עד שהמדינה עצמה תיקח אחריות לדבר הבסיסי יותר מהכל. ביטחון ילדינו.